להיות אוכל איתן כהן איתנו, מומחה לטורקיה. שלום, בוקר טוב, אדוני. בוקר אור. מה שנקרא, אוקיי, אז מה עכשיו? הבנו, איבדו את הסבלנות לארדואן, אבל מה הם יכולים לעשות לו? לא משהו מיוחד, כי בנאטו אין איזשהו מנגנון ענישה או סילוק חברות. פשוט המדינות נאטו, ובמיוחד שוודיה ופינלנד, התחייבו לשתף פעולה עם טורקיה. שוודיה ופינלנד חתמו על הסכם טרילטרלי עם טורקיה ביולי האחרון, ושם התחייבו שהם חייבים לשתף פעולה על מנת להילחם נגד הטרור שבעצם מופעלת נגד טורקיה. אז בוא נשאר רגע הפוך. למה הטורקים נגד שוודי? נגד השוודי, מה העניין? הם לא נגד שוודים, הם נגד הקורדים שקיבלו מקלט מדיני בשוודיה. הטורקים מכנים את העיתונאים הקורדים, או ליתר דיוק, העיתונאים שמזוהים עם התנועתו של האיש הדת הגולף, פתולה גולן, שכרגע יושב בפנסילבניה. הטורקים מאשימים אותו בתכנון הפיכה צבאית נגד השלטון האזרחי. אז הטורקים גם דורשים שהשוודים יפעלו נגד הגולניסטים, פלוס נגד הקורדים שמזוהים עם המחתרת הקורדית PKK. ומזווית הראייה של השוודים, האנשים האלה הם לא מחבלים, הם לא טרוריסטים בעיניהם, הם עיתונאים למשל, או כל מיני פעילים חברתיים, אבל טורקיה לא רואה בזה ככה, וטורקיה דורשת את המימוש של ההסכם שנחתם ביולי האחרון, ואומרים, כל עוד אנחנו לא נעביר את ההחלטה הזאת, כלומר את האישרור, אם וכאשר טורקיה לא תעביר את ההחלטה של נאטו בפרלמנט שלה, אזי שוודיה ופינלנד, אפילו אם תהיה פה אישרור מלא של כל החברות בנאטו, הן לא יכולות לקחת חלק באופן פעיל בנאטו. וזה אמיתי. כעת רק הונגריה וטורקיה לא אישררו בפרלמנט שלהם, אז עכשיו זה לא רק טורקיה, אלא גם ויקטור אורבן של הונגריה, הוא גם עושה בעיות, וזה לא פעם ראשונה שהוא עושה בעיות. אז ככל הנראה יש פה איזשהו קשר מאוד הדוק גם בין הונגריה לבין טורקיה. שתי המדינות רוצות בסופו של דבר להפיק תועלת אולי בתיקים אחרים מול האיחוד האירופי, שזה גם קשור למעשה, כי חלק מאוד ניכר של חברות בנאטו הם גם חברות באיחוד האירופי. אז מזווית הראייה הטורקית הכל מאוד ברור, הכל שחור ולבן ואין אפור. השוודים פשוט רוצים להיפטר מהדרישות של הטורקים, וכדי ברור. לעשות זאת הם דורשים את הסיוע האמריקאי למשל. טוב, דוקטור, תודה רבה. אנחנו נמשיך לעקוב, דוקטור חי איתן כהן, מומחה לטורקיה, תודה רבה על הדברים האלה.